שלום הרב חיים נבון. שלום שלום. כמו אני הכי אוהב אנשים שאין להם הגדרה אחת. זאת אומרת, אתה רב, אתה פילוסוף, אתה סופר, אתה ראש קהילה, אני מניח, אתה עיתונאי. אתה עיתונאי, אתה פובליציסט, אני קורא אותך, שזה, אז, אבל אני מניח שהמילה הנכונה היא הוגה. האמת שכשאני מתראיין בטלוויזיה או ברדיו ואומרים לי, תן לנו טייטל, אני אומר, תגידו, מי מודיעין? זה ניטרלי. אמא שלי יש לה סיפור שהיא שנים לא רצתה לכתוב סופרת. על הלא לא נעים וזה, ואז היא מילה איזה טופס, ואמרה, טוב, נו, די, אני כבר אחרי גאוני וכחרס הנשבר וזה, אז היא כתבה סופרת, והפקידה הסתכלה עליה ואמרה, גברת, מה את סופרת? אז היא הפסיקה עם זה. תראה, אני רוצה רגע להגדיר גבולות גזרה, זה, בניגוד לישראליאנה, זה לא ויכוח ואף אחד לא ינצח היום. זאת אומרת, זה לא, אנחנו נדבר וננסה, בעיניי שיחה באמת טובה, זו שיחה שבה אני טיילתי קצת במוח שלך, אולי אתה טיילת קצת במוח שלי, והנחת יסוד כזאת היא שבמילא אנשים לא משכנעים אחד את השני, אז הכי טוב שנצליח להגיע, זה עניין אמיתי. נראה לך בסדר, לא? סבבה. יופי. ובמקרה שלך, במובנים מסוימים זה יותר קל, כי אני חושב, אתה תסביר לי אם אני טועה או לא, אבל אני חושב שאתה ואני שייכים פחות או יותר לאותו זרם של איזה מין שמרנות מאוד מתונה, אדמונד ברק סטייל, של אנשים שאומרים, יש לי זהות, אבל הזהות שלי היא לא משהו שבחרתי, זה, אני לא אדם חופשי לגמרי, אלא היא באה מתוך מערך הנתונים שבו גדלתי. יש לך משפט נורא יפה שקראתי, שאמרת שאתה לא יהודי במקרה, אלא אתה יהודי כי אתה פה, כי ככה נולדת, כי זו מערכת הקשרים שלך, כי זה, אלה ההורים שלך, זה החינוך שלך. אנחנו תוצר של כל הזהות היא תוצר של סביבה, של משפחה, של תולדות חיינו. אתה אומר גם דת, אני אומר לא, אבל העיקרון נשאר אותו עיקרון. עכשיו זה מפתיע, זה לא מפתיע רק אולי את הצופים והשומעים שלנו, זה מפתיע גם אותי, למרות שההפתעה היא לא חדשה, היא כבר זמן מה מלווה אותי, שאתה אומר, אנחנו בעצם שייכים לאותו עולם רוח, לאותה תפיסה בסיסית, בכל הכרעה ספציפית שעומדת על הפרק בישראליות, בחברה הישראלית, אנחנו לא מכריעים את אותה הכרעה. נכון, כי יש הבדל בין רעיונות לזהות. זאת אומרת, אנחנו לא באמת נבנים סביב רעיונות, סביב הדעות שלנו, אנחנו נבנים, הזהות שלנו נבנית סביב ההיסטוריה שלנו, קצת סביב הטמפרמנט שלנו, אני מניח. המותר לנו כל אחד לפנות בקצה הדרך, אם עושים את הדרך, כל אחד יכול לפנות בקצה הדרך למקומות אחרים. אתה מגדיר את עצמך, נדמה לי, כאיש ימין, אני מגדיר את עצמי כאיש מרכז, אני לא יודע להגיד לך אם בכל הנושאים אתה, זה נראה לי קצת גורף מדי, נדמה לי שבעניינים הכלכליים אנחנו חושבים די דומה. מאוד יכול להיות. נכון. זאת אומרת, האנשים אנחנו אולי נגיע לזה, אולי לא נגיע לזה, התפיסה שלנו של משפחה דומה, של משפחה אני אגיד לך מאיפה אני בא לתחושה של הדמיון. אני לא חושב שאני היחידה הקטנה ביותר. זאת אומרת, היחידה הסינגולרית שלי זה המשפחה שלי, לא אני. התרבות המערבית החדשה, הפרוגרסיבית, מדברת על אינדיבידואל, בתור היחידה החשובה הראשונית שממנה יוצאים לדרך. אני היחידה הראשונית שלי, היחידה הכי קטנה שאני מסוגל לדמיין את עצמי, זה המשפחה שלי. וזה אולי הדבר שאני מרגיש שהוא דומה. אז זה אדיר. ואני אחדד את דבריך, אני חושב שהעולם שאנחנו חיים בו, לא רק מושך אותנו לקיום של אינדיבידואל, אלא לצד השני, לקיום ביחידה הגדולה, האבסולוטית של המדינה. ורומס את כל יחידות הביניים שבאמצע. כלומר, אנחנו חיים בעולם שיש בו פחות ופחות מקום למשפחות, לקהילות, אפילו לעיר, במובן האלתרמני שהיה לה פעם. מה שאני מאמין זה לא רק שאני לא יכול להתקיים בקיום של אטומים אינדיבידואליים שצפים בחלל, אני גם לא יכול ללכת לקצה השני המשלים שהמדינה ממלאת את כל החלל הזה, ואני חושב ששני הקצוות צריכים להניח הרבה יותר מקום למעגלי הזהות שבאמצע. נכון, וזה גם מספר לנו סיפור על עצמנו ועל ערכינו, שיש אנשים שמרגישים שהם כלואים, אני עוד בתוך האמירה הראשונה שלך על הדמיון והשוני. יש אנשים שמתייחסים לזה כאל כלא, זה הכלא של פוקו, שבו ערכינו והעולם שבו גדלנו הם בעצם קולעים אותנו.
אני, ונדמה לי שגם אתה, מתייחס לזה בתור המעגל הנוח, המקום הנכון, המקום שבו, שמגדיר לי את קיומי בעולם באופן שאני יודע לחיות איתו. זה לא עובדה שאני מחובר למשפחה, לעיר, אתה אמרת, אני ממודיעין, אני כל חיי חייתי בתל אביב. אנחנו עכשיו מקליטים ברמת גן, אתה בטוח מרגיש שאתה ירדת לפריפריה עכשיו. לא, תראה, אני אגיד לך משהו, פוליטיקאים טיילים הרבה, זאת אומרת, אני בשנים האחרונות, אין נקודה בארץ שלא הייתי בה וביליתי בה, ויש לי שמה, ויש לי שמה נשים שאני מדבר איתה. אבל הדרך שבה אני מגדיר את עצמי עוברת גם, כמו שאתה אומר, דרך העיר שלי, הקהילה שלי, המשפחה שלי, המושגים, יש בזה גם סיכון.